מה אחי? לא יודע, מה עושה? וואי, בא לי מורל חנגש אחי. ואם כזה... וואלה. מספר חסום? בדוק זה חניך אחי, זה תמיד חניך. שגיד לי את השכל אחי. בוא נקריא אותו, בוא נקריא. אוקיי, על מה נגיד לו? נגיד שטבענו. אחי, אני תובע, תעשי לי את זה, אני תובע! מה? מתי? אולי עוד חודש? טוב, בסדר. שלתה אמא שלי, רצתה שאני אקנה משהו במכולת. סתם לא אחי, פקד את זה מגיע, התקשרו אליי עם המועצה. אמרו שכל המבנה הזה על ארכיאולוגים וצריך להוריד אותו, ובכלל לא בנו איתו. איזה לא בנו איתו? הוא אמר שהוא מגיע עוד חצי שעה. ניסיתי לקנות אותו אחרי חודש שבוע, הוא פחות זנו. פחות, לא, מוזר? אז מה עושים? תביא איזה משהו. נראה לי... בוא נעשה מנגה. מה זה מנגה? מנגה צבטי. מנגה. בסניף. סניף. אי אפשר בסניף. ככה הוא מוריד אותו, אי אפשר בסניף. אוקיי אחי, אתה מתקשר אליי ואתם מתקשר אליי ב-10. חצי שעה תפעלו פה את האירוע. תפעלנו. נקים סניף כמו כן. שם. כן? כן, בוא יאללה. להגן בנות? כן. אוי, ביי, שלא. הוא מגיע! פניקה! מה אתה עושה?
מה קורה? מה זה? לא, זה כשאנחנו אוהבים כזה את הידיים שלנו. איי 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 איי. מה זה? אני מכיר את זה טיפה. מישהו אמר לי שאם נתן כזה לעשות גלס את זה, אני גם עושה את זה בבית חום. זה קוויק. איזה קוויק הזה? על כל תקרה. אתה בסדר? אתה בסדר? לא, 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 זה כן! זה כן! זה כן! זה כן! חייב שירותים. יומי מה נראה מה, תשמעו, פי הממצאים, אחרי בדיקות יציבות קלות, הסניף הזה סגור. סגור! זהו, לא, לא! אל תעשה, לא! הדרך היחידה שלכם לחזור לסניף הזה זה ללכת למשרד הבינוי והשיכון בירושלים. עכשיו סגור. אין יותר, זהו. חודש תרגול עכשיו, חודש תרגול. אתה גומר את הסלוטים. טוב חברים! אין לנו ברירה אלא לצאת למשרד השיכון. לצאת למשרד השיכון בירושלים. זו האופציה האחרונה שלנו להציל את הסניף. בלי זה הלך עלינו. אין עוד אופציה? אין חודש ארגון, אין הופעות, אין מורלים, אין מפקד. לכו. איפה זה משרד הבינוי והשיכון? אוקיי, מצאתי את זה. מטורף, מצאתי מעיין פסיכי בירושלים. אנחנו מדליקים מנורה זו חודש ארגון והופעות תשפ"ה. היידה! עצור. מה אתה חושב על דונלד טראמפ? תנשק אותו. דונלד טראמפ. יחי דונלד טראמפ! ויבון דולנד! בוא דק לצבייה! עולה שלנו העפיל על ה... דוד כך. שאול!
αγαπώ κι ας υποφέρω κι ας κατιοχτυπώ κι ας υποφέρω κι ας κατιοχτυπώ μα και να φύγω μακριά σου δεν μπορώ. איזה חבטה! שמאלק לא מעשה! באנו לשמוע מהחניכים איך זה שמחלקים את השאלונים, אוקיי? Donald Trump? Donald Trump, no? Wanna kiss him? Yeah! תיזהר מסעות, מסעיות בסוף הימין! תיזהר, תיזהר! מה? הנביאה יוצאת מנחל קידורון. אחי, לכל נגע צריך עוד לב ענק. מה, למה לא פותחים פה תקופה? מה נסגר? מה, למה לא תקופה? חברים, רק היום! חיזוקים הכל אחד פלוס אחד, גם רש"י, גם רבי נותר, הכל! אתם רואים משיח, יש פינה בלי משיח, מה שבא לכם. גם תחת ומעשה. תשמעו, יש גם רייבד, אבל אין מושג מה שאומר. We want Mashiach now. Now. הרבי מלובביץ' אמר. התינוק שלי יצאים לדרך, 3, 4, שו. רק היום, הכל חינם, רק היום! איש אחד על המבית, וזרח על התווית. טק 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 טק! טק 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 טק! טק טק טק! טק טק טק! וטיק טק טיק טק סטיב שי! תראה, האוטובוס פה צופר לפי המורה, אני אומר לך. וואף, צוות וואף! וואף, צוות וואף! וואף, צוות וואף! וואף, צוות וואף! דיגי, דיגי, דיגי! דיגי, דיגי, דיגי! דיגי, דיגי, דיגי! דיגי, דיגי, דיגי! הסניף שלנו לא מתקבלים לסניף בלי פירות, סבבה? מי שקשה לו שיבוא לפה. זה ייצור סיים.
גם לרחלי יש פאות, גם לרחלי יש פאות. תבואו לפה, אתם תשחקים מה שאתם רוצים. אני הדואג שלצידי עוד יש! עשרת המון. הצ'יקי קוקו, הצ'יקי קוקו, הצ'יקי קוקו, הצ'יקי קוקו.